אפשר לראות פה, חלק מהגיגים שקוף לגמרי, וחלק יותר כהים, זאת אומרת שהם ייצאו על האבא, הבהירים השקופים, ייצאו עם טקסטורה מחוקה כמו של האבא, אותו דבר, ויותר כהים ייצאו כמו האמא. הנה, וזה דוגמה לדג שקוף ולדג כהן. דגיד שקוף וכהן, הנה. מצד ימין שקוף, מצד שמאל כהן. ממש, אפשר לראות בכלל את הדגיד, ממש שקוף. אפשר לראות דגים שקופים. זה למשל ברקע